المجاهدين بضرب جند محمد أبي الكرب. שלושה חודשים, החמאס ביצע בנו טבח נורא. הממשלה בראשותי הנחתה את צה"ל לצאת למלחמה כדי לחסל את החמאס, להשיב את חטופינו ולהבטיח שעזה לא תהיה עוד איום על ישראל. אסור לעצור את המלחמה עד שנשיג את כל היעדים הללו. אנחנו לא נותנים לחמאס חסינות בשום מקום, ואנחנו נלחמים כדי להשיב את הביטחון הן בדרום והן בצפון. ועד אז, ולשם כך, צריך לשים הכל בצד ולהמשיך בכוחות משותפים עד להשגת הניצחון המוחלט.